ערב טוב ומבורך. אומרים רבותינו שבזכות רחל אמנו, אנחנו נזכה לגאולה. יהי רצון בקרוב עם כל מה שעובר עלינו ועל עם ישראל. השם ישמור את עם ישראל בכל מקום שהם. לא תיפול שערה אחת מראשם ארצה. אומרים רבותינו שבזכות רחל, כמו שאמרנו, נזכה לגאולה. איך בזכות רחל? למה בזכות רחל? רחל מסרה את הסימנים לאחותה. יעקב סיכם איתה סימנים כדי שאבא שלה, לבן הוא רמאי, אמר לה, אני לא רוצה שהוא יחליף אותך במישהי אחרת בליל הכלולות. סיכם איתה סימנים מסוימים שהיא תיגע לו בבוין ובוין הרגל ותנוך האוזן הימנית, ועל ידי כך הוא ידע שזוהי. ובאמת אבא שלה מכניס את לאה, קלה את המכוסה. רחל ראתה שהוא הולך להכניס את אחותה. רחל אמרה, אני לא רוצה שאחותי תתבייש, ומסרה לה את הסימנים, אפילו שהסיכום היה שאם הוא ירמה אותנו, אני ואת נדע שזה לא זה, ונוכל להציל את עצמנו. זאת אומרת, אנחנו נדע, היא לא יודעת את הסימנים, תביא לי את רחל, זה לא זאתי, אתה מרמה אותי. רחל, כל הסיכום היה בטל בעיניה, בשביל שאחותה לא תתבייש. הגאולה השלמה היא בזכות רחל. כשזה מגיע לפגיעה באחר, אני לא אבוא ואדרוך עליו. אני לא אבייש אותו. אנחנו נמצאים בתוך חברה. ברוך השם, באנו מכל מיני מקומות, עדות וכל מיני אזורים. אם אנחנו נחזיק בגלותיות, אם נחזיק במקומות האלה של אני יותר טוב, אני יותר חזק, אני יותר יהודי, אני פחות יהודי, נתעסק עדיין בשטויות האלה, אנחנו נגרום לבושה וקלון אצל האחרים. זאת ההפך מה שעשתה האמא שלנו רחל. דווקא אם נבוא ונגיד, אני נותן לך את המלכות, אני מעריך אותך, אני אוהב, רוצה לחקור, רוצה לקבל ממך, לחקור אחריך ולקבל ממך, במובן הטוב, ללמוד אותך, לקבל אחד מהשני, לפתח תקשורת ענפה יותר, הרבה יותר גבוהה. אז נזכה לגאולה. רחל לא ידעה מה יהיה בגורלה, אבל היא הבינה שאם אני אבייש את אחותי, בסופו של דבר זה לא יהיה לי טוב. אז אני אתחתן עם יעקב, אבל יהיה פה איזה הפסד. אני לא יודעת מתי ולא יודעת איך, אבל אם גרמתי לה לבושה, בסופו של דבר יהיה פה הפסד. לכן, להתרחק מהנושא הזה של לבזות, לזלזל באחר. גם אם אתה באת ממקום כביכול הרבה יותר מפותח, והוא בא ממקום פחות מפותח, תלמד, אבל הוא החזיק מעמד שם. הוא החזיק מעמד, הוא חי, הוא פה בעולם. יש איזה משהו שהוא בא למסור, איזה חוכמה שהוא בא להעביר. ועל ידי כך לא יהיה בושה ולא יהיה קלון ולא יהיה דברים שמרחיקים את הגאולה, מעיבים על האומה הנפלאה שלנו. דווקא על ידי הקבלה של האחר, אנחנו נוכל בעצם להביא את הגאולה. כמו רחל אמנו, שאפילו שהיא רצתה מאוד והבינה מאוד שזו הקו שלה, אם לאה מכניסים את לאה, סימן שלאה היא הזיווג. רמאות לא רמאות, נכון הוא רמאי, נכון זה, אבל אם בסופו של דבר סברו שזה לאה, סימן שלאה זה הזיווג. ואני לא אתן לה להתבייש על זה. ואני לא יודעת מה הייתי. לא יודעת מה הייתי. אבל אני ממליכה אותה. זה המלאכה. אם עכשיו אתה רואה אותו ויש לך משהו ללמוד ממנו, תמליך אותו. תקבל מאחר. ועל ידי שתוכל לקבל מאחר, אתה בעצם תמשוך את החן בעולם, את השלווה, את הגאולה, את הישועה השלמה. אבל אם לא, מה פתאום? אני המובחר. רק אנחנו החזקנו במה שהחזקנו ואין עלינו. אז תדע לך
אתה בעצם מוסר את האחר למקום של ביזיון וצער, וגם אתה תפסיד מזה. בסופו של דבר גם אתה תפסיד מזה. השם יזכה אותנו לגאולה השלמה בזכות אמא שלנו רחל, בזכות המעשה הנאצל שהיא עשתה. נזכה גם אנחנו להיות דומים. מתי הגיעו מעשינו למעשה אבותינו? ולכבד את האחר, וללמוד אותו, ולהכיר אותו, ולנסות להבין ולכבד את המקום שלו עם כל מה שהוא עבר. לא להישאר גלותיים. לא להישאר כל אחד אוחז בקרנות המזבח, אוחז באיזה יתד, אבל בעצם הוא מאורס לעצמו. תשחרר, תקבל את האחר, תחקור אותו, תכיר אותו, ואז תגרום לכבוד האמיתי לבוא. תזכו למצוות, שבשורות טובות לעם ישראל. רפואה שלמה לכולם, ברכה והצלחה לכולם, השבת כולם, כל החטופים במהרה, והצלחת כל החיילים, שלא תיפול שערה מראשם ארצה, שגם הדברים יהיו נשמת כל הנספים והנרצחים והנהרגים. תזכו למצוות.